שלום וברכה לצופים ולמאזינים, וברוכים הבאים לפרק נוסף של מחנכים לחיים. אנחנו נמצאים עדיין בתקופת החופש הגדול, ואני מנסה להיזכר בתקופת החופש הגדול שלי, שהייתה קצת יותר רוויה במשחקים מתחת לבניין ובכל מיני פעילויות חברתיות. אבל כשאני מסתכל על החופש הגדול של הילדים שלנו ושל הרבה מאוד צעירים, האינטרנט גם במחשב וגם בטלפון הנייד תופס מקום מאוד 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 מרכזי. חשבנו שהחופש הגדול הוא הזדמנות נהדרת לברר את כל הנושא הזה של אינטרנט והיחס שלנו אליו, גם ברמה העקרונית וגם ברמה החינוכית. אז שלום לרב אלישע. שלום ברכה, שלום לצופים, שלום למאזינים, ושלום לכל אלה שזוכרים שבחופש הגדול היינו משחקים עם גרעינים של מישמש, גוגוים קראו לזה. זה עוד דור אחד מלפניי, אנחנו לא זכינו אפילו. לא שיחקת עם גרעיני מישמש. קצת. אז אנחנו בדור אחר, כנראה בדור האינטרנט, ועליו... עליו, על הדור הזה ועל המשמעות של האינטרנט לחיים שלנו נדבר הפעם. זהו, בדיוק. אני דיברתי עם אישי שמנהל לנו את כל הפודקאסט הזה, וזו הזדמנות להגיד לו תודה רבה. אז דיברנו על זה שהוא נולד עם אינטרנט בפה. אני נולדתי בדור שלא היה אינטרנט ונהיה אינטרנט. והרב, מה זה נקרא, זה עוד דור אחד אחורה, שגדלת יפה בלי אינטרנט. לא בלי אינטרנט, לא בלי אינטרנט, בלי מחשב. בלי מחשב. בלי מחשב. אז אנחנו לא מכירים. לא, ודאי, הייתי רם בישיבה, שניסו לשכנע אותי לקנות איזה מחשב, שזה מחשב ישן, צבע ירוק. כן. תוכנת איינשטיין, עד שהגיע... בקיצור, אנחנו פה שלוש דורות, יש לנו פה סמארטפון מכל הדורות, והשאלה הראשונה שאנחנו נשמח לברר, זה מה היחס שלנו כאנשים מאמינים, אולי אפילו לפני כן, כבני אדם, וכאנשים מאמינים על גבי זה, לכל התופעה הזו. האינטרנט בעצם הוא תופעה, האינטרנט זה קיצור, למי שמכיר, זה International Network, זה רשת בינלאומית, זה הרעיון. בעצם העולם הפך להיות, אם דיברו על כפר גלובלי, אז האינטרנט גרם לכך שהעולם באמת הפך להיות כפר גלובלי, כל הידע זמין כל הזמן, לכל בן אדם, 24/7, בכל תחום, אין כמעט דבר שאני צריך היום לצאת ממנו בשבילו מהבית, כל הידע נמצא אצלי גם בכף היד וגם בכיס, זו תופעה שלא הייתה לאורך כל הדורות, זו מהפכה, כמו מהפכת הכתב, אני חושב שזה לא הגזמה להגיד שזה כמו מהפכת הכתב. אז אולי נעביר לפני כן לצופים ולמאזינים, שאנחנו נייחד לסוגיית האינטרנט שני פודקאסטים. כן, שני פרקים. שני פרקים. הפרק הראשון יעסוק בצדדים יותר תיאורטיים ועיוניים, להבין תופעת האינטרנט, ובאמת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. והפרק השני, סוגיות חינוכיות, מעשיות, פרקטיות, עצות, פטנטים. אתגרים. אתגרים. אבל עכשיו בתוכנית הזאת, בפרק הזה, אנחנו עוסקים בצד יותר עיוני. אז כפי שאתה אמרת בצדק, הרב ליאור, האינטרנט, יש בו שני צדדים. צד אחד, תקשורתי. במקום יונת דואר, ובמקום אפילו טלפון, אז יש משהו הרבה יותר פרקטי, הרבה יותר מהיר, הרבה יותר קל, הרבה יותר נוח, לתקשר, להגיע, עכשיו בהתחלה היה פלאפון, עכשיו יש את הוואטסאפ, כל מיני אמצעים שמסייעים לתקשורת, ובמובן הזה יש טוענים שהאינטרנט הוא בסך הכל כלי. אבל אתה ציינת בצדק שיש היבט נוסף באינטרנט, שהאינטרנט זה מאגר מידע הכי גדול שבעולם, ואפשר לומר שכל היצירה האנושית כמעט כולה נמצאת באינטרנט, אפילו הפודקאסט שלנו נמצא באינטרנט, בכלל היצירה האנושית העדכנית, הכי רלוונטית. בלשון אחרת, אם היינו משתמשים במשל של הקדמונים, האינטרנט זה אדם גדול. אדם גדול שיש בו את כל האיברים ואת כל הצדדים, ומאחר שבאדם יש יצר הטוב ויצר רע, אז יש באינטרנט יצר הטוב ויצר רע. יצר הטוב הכי טוב שיכול להיות, יצר רע הכי רע שיכול להיות. מכיוון שיש באדם שני צדדים,
והאינטרנט הוא בסך הכל, בסך הכל, משקף את האדם על כל צדדיו, על אורותיו וצלליו. זה האינטרנט. ולכן יש בו צדדים מאירים וצדדים נפלאים וצדדים מצוינים. אני רק אספר סיפור מרתק. בזמנו היה אתר לבבות שעסק בהעצמת הורים למתבגרים. ויום אחד אני מקבל מכתב, מייל לכתובת של האתר. אדם כותב לי, שמה מאוד, אני מאוד נהנה מן המאמרים. שאלתי אותו, יפה מאוד, מי אתה, מי כבודו? הוא אומר, אני מטפל. אני מטפל למתבגרים ואני נעזר בחומר שלכם. אמרתי לו, אם אתה מטפל ואתה נעזר בחומרים שלנו, אז אולי תפיץ על קיומו של האתר, זה יעזור אנשים, לאנשים נוספים. אמר לו, אני מתנצל, הקהילה שלי מדברת רק יידיש. אמרתי לו, יידיש? כן, אני מטפל, אני מקהילה חסידית באמריקה, שכולם מדברים יידיש, ממלושן, ואני לא יכול להפיץ את המאמרים החשובים והנכבדים שלי. איך הייתי מגיע עם המסרים שלי לזה מטפל חסיד באמריקה? לא ביונת דואר, לא בטלפון, ולא בטלגרם, ולא בשום, לא במברק. האינטרנט הוא, כפי שאמרת... אני חייב להגיד שטלגרם יש עכשיו. לא התכוונתי, טלגרם זה מברק. כן, אנשים אומרים טלגרם, הם מתכוונים... לא מתכוון לזה, מתכוון מברק, ששולחים במברק, אני מגיע, אני מגיע ביום זה וזה. ונוצר כפר גלובלי, שמנגיש את המידע, ובאמת הדבר הראשון זה הזמינות לאין סוף דברים נפלאים וטובים, אני בעצמי נעזר הרבה במאגר, בתור מאגר מידע, שיעורים, מאמרים, שיחות, רעיונות, אני שואב משם המון המון דברים טובים, בהכנת שיעורים, חפש דברים מסוימים, שומע דברים מסוימים, זכיתי דרך האינטרנט לשמוע את קולו של הרב סולובייצ'יק, את קולו של הרב צודר שמעתי באופן ישיר, וראיתי תמונות של הרב קוק, מדהים, מדהים, שלא הייתי זוכר לראות בלי זה, לראות את, לא רק תמונות, סרטים של הרב קוק, שרואים אותו מהלך, אתה פוגש שם דברים מופלאים שבמופלאים, ואולי זה מה שכתוב, ותמלא הארץ דעת. ותמלא הארץ דעת, זה כי... אני תמיד משתעשע, אני אומר, כתוב בנבואה באמת, מלא הארץ דעת, השם כמיים לים מכסים. אמרתי לעצמי, הסיבים האופטיים של האינטרנט עוברים דרך הים. כים וחסים. כמיים לים וחסים, ממש כפשוטו. אבל הדעת הזאת כוללת כמו עץ הדעת, טוב ורע. כוללת גם טוב וכוללת רע. וכשם שהאינטרנט תורם לנו המון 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 לזמינות אל הטוב, כך היא יוצרת זמינות אל הרע. ממש. ומה שבדרך כלל בעבר היית צריך לצעוד, ללכת, לקחת את עצמך בשביל לפגוש את הרע, עכשיו בנקישת מקלדת, אתה נמצא שם בדברים הכי נמוכים והכי קטסטרופליים. פעם חשבתי שאולי זה מה שכתוב שמשה רבינו נקבר מול בית פאור. מול בית פאור. בגיא מול בית פאור. אז יש כאלה שאומרים, הוא נקבר שם בתור אנטיתזה. נכון? זה אנטיתזה. הטוב מול הרע. הטוב העליון מול הרע הנמוך ביותר. אבל אולי גם לרמוז שיבוא דור שבקפיצה אחת עוברים מפה לשם ומשם לפה. אתה עובר ממשה רבינו לגיא, מהגיא שמשה רבינו נקבר בו אל בית פאור. זה נמצא זה מול זה בקרבת מקום. וכתוב שהמזיקים נבראו בין השמשות. זאת אומרת, לפעמים בתחומים מאוד מאוד קרובים. אז אתה שואל, בצדק, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אז אולי אני אסיף עוד איזה מילה עוד לפני שאני אענה. אנחנו מאמינים, כתלמידיו, אני תלמיד של בית מדרשו של הרב קוק, שיש השגחה אלוקית,
לא רק על התורה, ולא רק על עם ישראל, ולא רק על ההיסטוריה, אלא גם על חידושי המדע. כפי שכתוב אחד מהאיגרות של הרב קוק, שכדור הארץ סובב סביב השמש, התגלה בהשגחה אלוקית בדור שהיה מסוגל להכיל את זה, ולא בגלל זה לאבד את הביטחון העצמי. אז אם הקדש ברוך הוא הביא לנו את האינטרנט, זה לא רק בתור ניסיון כדי לנסות אותנו הנעשה טוב או נעשה רע. כנראה שאנחנו נמצאים בדור שבו הקדש ברוך הוא חושב שזה דבר כלי שיכול לסייע לנו, אבל כמובן, כל דבר טוב, יש כנגדו דבר רע, כל דבר שבקודש, יש כנגדו תומה, אז זה המציאות. יש משפט שמאוד מאוד מצחן בעיניי, של רב שלמה קרליבך, אומרים בשמו, לגבי מטוסים. כלומר, לא בגלל שיש מטוסים, אנשים יתקרבו אחד לשני. בגלל שאנשים יתקרבו אחד לשני... אז הקדוש ברוך הוא יצר את המטוסים, נכון? אז כנראה שזה דור שצריך להיות דור דעה, וצריך להכיר את הכל. להיות קרובים אחד לשני. כלומר, כל אנושות צריכה להיות קרובה אחד לשני. זה ההיבט של התקשורת, של לבטל את המחיצות, ויהיו כל ה... כל האנושות, עם אחד, איש אחד, אחים אחדים, וגם בשביל הרחבת הידע, יש גדולי ישראל שמדברים על דור רב קוק, מדבר על דור של גאולה, דור של סיכום, דור של סיכום, מדבר מבחינת התורה, ולכן הרב קוק היה מן היוזמין של האנציקלופדיה התלמודית, וכל הספרים שמסכמים ומכניסים את הכל, עשו כזה באינטרנט, אבל הוא בהחלט מציב אתגר ממדרגה ראשונה. אז זה לגבי התוכן. אני אחר כך אני רוצה גם להתייחס להיבט של הכלי. זהו, אני רוצה לשאול דווקא על הנקודה הזו. בדיוק לפני 60 שנה, כתב מרשל מקלואן. המדיום... המדיום הוא המסר. זאת אומרת, הוא אמר את זה על הטלוויזיה. זאת אומרת, הטלוויזיה אז הייתה, אני לא זוכר אם הוא היה סוציולוג, לא זוכר עכשיו בדיוק מה היה, או פסיכולוג, לא זוכר. בכל אופן, הרעיון שהוא טבע, הפך להיות ממש מטבע לשון, שהרעיון הבסיסי, עד כמה שאני זוכר, במה שאני קראתי מהדברים שלו, זה שהטלוויזיה לא, היא לא רק כלי, אלא היא מייצרת סוג של אדם חדש. האדם שצורך את המסרים שלו דרך הטלוויזיה, זה לא רק לפני כן קראת, עכשיו אתה רואה את מה שהטלוויזיה מציגה. אלא זה מייצר סוג של אדם עם הרגלי צריכה שונים. נכון. ואם זה נאמר על הטלוויזיה, שהיא הייתה כלי שאפשר להדליק אותו, ולפעמים השידורים היו מסתיימים, אז מה נגיד על אינטרנט שהשידורים לא מסתיימים לעולם, וכל הזמן אנחנו יכולים לצרוך. אז ודאי שנגיד פה אולי שהכלי הוא המסר, ואז מה זה אומר? מהו המסר? נכון. אז המסר הוא באמת מסר שמחייב התמודדות גדולה מאוד. פעם אחת כתבתי על זה מאמר, מכיוון שאחד מראשי הפייסבוק אמר שמאז שהפייסבוק בא לעולם, מתה הפרטיות. למה? כי אולי הפייסבוק... שינה בגלל זה את השם מפייסבוק למטה. אולי. מתה הפרטיות. למה מתה הפרטיות? מפני שבהתחלה לכל הפחות פייסבוק עודד לעלות תמונות, אנשים העלו תמונות, כל התמונות שלהם, אתה תמונות יותר פרטיות, פחות פרטיות, מתה הפרטיות, מתה הפרטיות. זאת אומרת שהכלי הזה, איזה דוגמה אחת, אצל בני הנוער, מאז שיש שימוש, אני לא יודע אם זה בוואטסאפ, יש גם... אינסטגרם. אינסטגרם, לא יודע, בכל אופן... זה מעלים תמונות, הרבה עניין של תמונות. יש גם רדידות של השפה. יש רדידות של השפה. למה זה קשור? בוא נסביר למה. מכיוון שאתה... לא יודע, אני לא יודע להסביר למה אנשים לא כותבים בסגנון ספרותי בפייסבוק ובכל הכלים האלו. אבל מכיוון שזה... אפשר להסביר בצורה פשוטה, כמו שפה גסה. היא שפה שעובדת על שכבות יותר חיצוניות ומהירות של הנפש. נכון, אותו דבר. אז מי שנמצא בשכבה מאוד חיצונית של הקיום שלו, הוא השתמש בשפה יותר בוטה, כי זה נוגע ישר באנשים. נכון, אני חושב גם בגלל שזה כלי, אני חושב כשאדם מדבר, הוא בונה משפט,
הוא מבטא את עצמו. מביע את העולם הפנימי שלו. אבל כשאתה כותב, זה משהו קצר, אז אתה כותב, היי, ביי, בשמי, גגגגג. הדוגמה הכי טובה זה אימוג'י. אימוג'י, בדיוק. במקום להגיד תודה רבה, במקום להגיד שקויר, במקום להגיד מאוד נהניתי, אז אתה מצייר איזה אימוג'י. אני רוצה בזה להציר בפני קבל במבידה, שאף פעם לא השתמשתי באימוג'י. אני לא מסוגל. וואי, הרב. זה לא מסוגל. זה רק מראה שאתה שייך לדור אחר. בוודאי שאני שייך לדור. ואני גאה בכך שאני שייך לדור אחר. אני שייך לדור שבו, אם רצית לבטא משהו, ביטאת משהו. אני זוכר שבו. אבל הרב, היום אם אתה לא משתמש באימוג'י, נגיד של משהו לבבי, אז מרגישים שאתה לא באמת אוהב מישהו. אם אתה לא... בקיצור, זאת השפה, זאת השפה היום. אם אני לא כותב אימוג'י כדי להחניף לו, אז הוא לא ידע שאני אחניף לו. להחניף, הרב. הרב, במשפחה, מה? עושים לב. טוב, אני לא אנסה עכשיו לשכנע. טוב. בכל אופן, האינטרנט שחק את המילה הכתובה. את המילה הכתובה. וגם את הרגש עכשיו לפי... את הרגש, כן. הוא הכניס לעולם את הטוקבקים. אלימות. טוקבקים זה כבר מה שנקרא, זה דור אחד אחורה. היום בעולם הטוויטר למשל, אז הטוקבקים זה מהות הכלי. נכון. הכל עובד עם מסרים בוטים, ולהחזיר לו... נכון. ואפילו אמרו לי השבוע, באיזה מקום אחר, שטיק טוק עובד על הרעיון, שמעלים סרטון, ורוב האנשים שמגיבים, זה תגובות נאצה, נגד. יש רב אחד שמעלה דברים בטיק טוק, אתמול ישבנו ביחד, מישהו שאנחנו עובדים ביחד, והוא אמר שפשוט כל מה שמגיבים, הסרטונים, זה תגובות נגד, זה לא תגובות בעד. אז אילו היה בא איזה יצור מן הירח, והיה נכנס לטוקבקים, היה אומר, זאת אנושות אלימה. נכון. כי זאת אלימות, אלימות מילולית. ואנשים שהם אלימים, זה לא משפיע על החיים שלהם. אז אנשים אומרים, כן, זה משחרר, זה משחרר. מה זה משחרר? זה מתגבר. זה משחרר את היצרים האלימים של האדם. כמו שאומר ספר חינוך, אחרי המעשים, הלבבות נמשכים אחרי המעשים, אחרי המעשים נמשכים הלבבות, ואם האדם הוא אלים, אז אחר כך יש לו לב אלים. יותר מזה, גם הרבה חוקרי אינטרנט אומרים, שדווקא בגלל האנונימיות של האינטרנט, זה מציף את האלימות. למה? כי אדם אומר, אני יכול להגיב איך שבא לי, מה שבא לי, ואף אחד לא... זה עוד דבר אחד, זה אנונימיות שבטוקבקים. אז זה מציב בפנינו אתגרים חינוכיים מאוד מאוד גדולים. כלומר שהכלי הוא המסר בהקשר הזה, שהאינטרנט מייצר דמויות שחלילה הופכות להיות אלימות יותר. אלימות יותר, פחות... פחות אמפתיות לבני פחות אדם. פחות אמפתיות, פחות... תראה, פעם אחת שבזה כנס חינוכי, אמרה בת אחת, נערה אחת, אמרה שהאינטרנט מאפשר לה לייצר קשרים חברתיים, או לחיות חיי חברה שיושבת על הקורסה שלה בבית. זאת אומרת, איזה מין חיים חברתיים מדומים. דלים. דלים, מדומים, שהם לא ריאליים, שהם לא אמיתיים. בזמנו היה זה משהו, כמה חברים יש לך? כל האינטרנט בנוי בעיקרון, אז מה הכוונה האינטרנט? כל הרשתות החברתיות בנויות על כמות של עוקבים. זה טוויטר, וזה פייסבוק, וזה, הכל עוקב עם עוקבים. אז זה גם מייצר סוג של תחרותיות בתוך החברה, למי יש יותר עוקבים. אז מי שמעלה דברים יותר, בוא נגיד, או פופולריים, או נמוך מהפופולרי, אז הוא הופך להיות יותר עם יותר עוקבים. זאת אומרת, זה גם מייצר סוג של... אז כשיוון שהפודקאסט שלנו עוסק בענייני חינוך, אז זה מחייב אותנו ליצור מנגנוני איזון. אם הפייסבוק עוקר את הפרטיות, אז אנחנו צריכים לעסוק ולחנך לפרטיות. ואם הטוקבק מייצר אלימות מילולית, אז חשוב שאנחנו נחנך לעדינות מילולית. ואם האינטרנט מרדד את השפה, אז אנחנו צריכים להשקיע בהשארת השפה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות מה, לאן הכלי הזה מוביל את בני הנוער, כמובן חלקם כבר מבוגרים, ונסות לתת לזה מענה. כלומר, לא רק לבכות על הנזקים, לא רק לבכות, אלא לנסות לחשוב
איך אנחנו מאזנים את התופעות האלה. אני לא חושב, אולי זאת אמירה שחייבת לאמר, אני לא חושב שאפשר לבטל את האינטרנט מן העולם. אני מאמין שקדוש ברוך הוא הביא את האינטרנט לעולם, אני לא חושב שחייבים לשאוף במלוא הריאות אינטרנט מן הבוקר עד הערב, אני לא חושב, ומי שיכול להסתדר בלי אינטרנט, שיסתדר בלי אינטרנט, זה לא אסון, וגם אם הוא מסתדר עם אינטרנט, הוא לא חייב להשתמש בכל הכלים, בכל אפליקציות, ובכל וכל, הוא לא חייב. אני אגלה פה שלבושתי, אין לי וואטסאפ, אני אולי שייך כבר לדור לא אחרון, לדור של פניו, של פניו, של פניו, כן לי וואטסאפ, אני לא רוצה, אני כמו, אני רוצה ממשהו אחד להתנזר מהאינטרנט, לא לחיות אותו במלוא, להישאב בתוכו, ואני צריך להיות תמיד בקדמה, בראש החץ של, של השימושים האחרונים של האינטרנט, ולקנות את האייפון, את, את הסמארטפון הכי מתקדם שבעולם. והרב מרגיש שהוא עושה את זה מתוך איזו עמדה חינוכית עקרונית, הכוונה הרב היה רוצה, אבל הוא לוקח צעד אחד אחורה, בגלל חשש, בגלל ניסיון לא, ליצור לא. בלמים. לא, כן. ליצור בלמים. כן, אני לא רוצה להישאב, ולהיות... משועבד לזה. להיות חיה טכנולוגית. וזה באמת החשש. זוכר שפעם אחת הייתה לי שיחה עם מנהל, שהכניס בפרוזדורים של בית הספר פלזמות. בשביל הודעות, מודעות. אמרתי, מה אתה צריך להכניס את התלמידים שלך? הם יוצאים להפסקה, הם צריכים לראות פלזמות. בסדר, אני מבין, יש חשיבות לשימוש המחשב, יש בהם תועלת, ויש הרבה מקצועות, אילו היו נלמדים דרך האינטרנט, דרך המחשב, על ידי תוכנות מאוד מרתקות, אז ייתכן שהמקצועות האלה היו נלמדים, ולא היו מבריזים מהם, משך שנים על גבי שנים, ורק כמה ימים לפני הבגרות, היו כזה מרפרפים על פני החומר. היו לומדים את זה בצורה מעניינת, אז אני לא מתנגד. פעם אחת מישהו... ראשי משרד החינוך, בעל התייעץ איתי, להכניס זה לפני כבר כמה שנים, לפתח תוכניות, לא לפתח תוכניות, אמרתי לו, מצוין, תבחר מקצועות שלו, שתלמידים מתקשים ללמוד אותם, כי זה לא קשה בכיתה לעניין אותם, מכל מיני סיבות, שיהיה דרך המחשב, ואז אפשר להביא תמונות, ואפשר להביא סרטונים שמרחיבים, שמראים, ושיוצרים איזשהו מרתקים, יוצרים איזה עניין גדול. זאת אומרת, הרב מציג פה עמדה מאוד, מאוד מעניינת, כי היא עמדה מורכבת. זאת אומרת, לי תמיד יש בראש, נגיד, הרבי מלובביץ', שכמעט כל איזה חידוש טכנולוגי שהיה, אז הוא אמר, או, זה עוד הזדמנות להפיץ את התורה בדרך נוספת. הרבה פעמים החסידי חב"ד הם ראש וחץ לכל עיסוק של הפצה בכל מדיה אפשרית. אבל הרב מציג את הצד השני, ואומר שיש פה משהו שגורם בסוף לבני אדם, להפוך להיות סוג של, הרב קרא לזה חיה טכנולוגית, הכוונה שאנשים מאבדים איזה איכויות אנושיות מאוד מאוד בסיסיות, כשהם מתמכרים לכל הרשתות האלה. אני נזכר בדברים שלפני לא הרבה זמן יצא ספר שנקרא מהפכת הקשב, של דוקטור מיכה גודמן. ואחת הטענות שלו, אפשר להגיד טענה מרכזית של הספר, היא שאנחנו נמצאים בשלב היסטורי, שדומה מאוד למהפכה התעשייתית. הוא אמר במהפכה התעשייתית, היה שעבוד גדול של ילדים קטנים לעבודות מאוד מאוד קשות לפני, עבדו במכרות, עבדו במכרות או עבדו בשעות לא שעות וכולי. כלומר, הייתה התפעלות מאוד גדולה מהתעשייה, מהיכולת הזו, ועדיין לא נוצרו הבלמים הנכונים כדי לאזן את המהפכה. הוא אמר, אנחנו נמצאים בשלב דומה היסטורי לנושא של האינטרנט. כן. יש... צ'רלי צ'פלין, הרי הוא, נכון, הוא יצא בביקורת, נכון, על המהפכה התעשייתית. נכון, על האדם ש... כן, נכון. איך נקרא הסרט הזה? לא זוכר עכשיו, לא זוכר. אבל כן, הסצנה המפורסמת מאוד, שבן אדם דופק בפטיש על... קיצור, הפס, פס הייצור, שמוחק בעצם בסוף את האיכות האנושית של האדם. אגב... אז אני לא נמצא בקצה השני, אם אתה שמת את עד... תאדמור מחבד זמנים מצדר. מודרניים, זמנים מודרניים. אז לא, אז אני לא נמצא בקצה השני,
אני רק אומר שצריך טיפה זהירות וטיפה חיפור אל הטבע. כמאמר השיר, קצת לקחת חזרה. כן, טיפה. מעניין מאוד, מאוד מאוד מעניין. אז לי ברור שהרבה ששומעים אותנו עכשיו, חבר שלי שהוא נמצא בתפקיד רבני, והוא מחנך, הוא מאוד התלהב מהעניין הזה של בינה מלאכותית, והוא אמר, צריך עכשיו ללמוד את כל הנושא של הבינה המלאכותית, ולהפיץ תכנים וללמד רבנים להשתמש בבינה מלאכותית. אני חשבתי לעצמי, אני לא בטוח שכל דבר שמתחדש עכשיו, אנחנו צריכים מיד לייצר את האפליקציה הנכונה לתחום הבינה המלאכותית. אני מתלבט, אבל ממה שהרב אומר, שאולי באמת יש לזה מקום, לשים רגע בלם, לא צריך כל דבר לייצר את ה... כן. אני שייך למוסד, אני אקרא ישיבה, שבו המבנה של הלימוד, קוראים לזה חברותה. היינו, לא בינה מלאכותית, ולא תקשורת אינטרנטית, אלא יושבים שני תלמידים, לומדים ביחד, ומפגישים את המפגש אנושי, מאוד עוצמתי, לפעמים אפילו... סוער. ועולם התורה לא מתכוון לוותר על זה. וזה האיכות של עולם התורה. האיכות של עולם התורה. שיש פה איזה מפגש אנושי סביב לימוד תורה. זה דבר מופלא. אז יחד עם זה שיש לישיבה, אתר מאוד מפותר, ומאוד משוכלל, ומעבירים שם שיעורים, ואנחנו בכלל זה, גם הפודקאסט הזה, הוא בכלל זה. יחד עם זה, שומרים על איכויות אנושיות, אז צריכים ליצור איזשהו איזון. אז אם אנחנו צריכים לסכם את העמדה שהוצגה בפרק הזה, שהיה סוג של פרק מבוא להסתכלות על האינטרנט. אני מסתייג במילה לסכם, כי לא הספקנו כלום. נכון. אפשר להגיד, נגענו קצת בצורה, אפילו לא... סכם את מה שאנחנו דיברנו עליו. לא מספיק אפילו שיטתית, לא מספיק שיטתית... בהקשר הזה, אבל טוב, בוא ננסה, כל אופן, לזכור את מה שאנחנו נגענו. העיקרון שדיברנו עליו זה שהאינטרנט שינה את פני האנושות. כלומר, האינטרנט הוא לא עוד תופעה צדדית. אם הטלוויזיה עליה נאמר הכלי הוא המסר, האינטרנט הוא בוודאי סוג של כלי שהוא מסר וכו'. הרב התייחס לאינטרנט כסוג של עץ הדעת טוב ורע, שהוא המודל שני התייחס. שני היבטים, שני היבט של כלי ותור. תקשורת, והיבט של תוכן בתור מאמר, מאגר מידע הכי גדול בעולם. זהו, וכמאגר מידע הכי גדול בעולם, הוא כולל בתוכו את כל הטוב שיש באנושות, וגם את כל הרע שיש באנושות, וממילא היחס אליו צריך להיות תמיד תמיד אמביוולנטי. תמיד תמיד, אנחנו לא יכולים להגיד, אני בעד אינטרנט, אינטרנט זה מעולה. לא, אינטרנט זה מורכב. תמיד תמיד מורכב, אנחנו לא יכולים לבוא אליו בהתפעלות, ולרדוף אחרי זה, ואנחנו לא יכולים לפסול אותו על הסף, כי יש בו את הטוב. התרומה עצומת השומר. אבל מאחורי כל הנקודה הזו, עומדת גישה מאוד מאוד חיובית ברמת העיקרון, שנובעת מתפיסה אמונית שאומרת, אני רואה את הפיתוח המדעי שנקרא אינטרנט, כסוג של השגחה אלוקית, שקשורה לאחדות האנושות, וקשורה להפצת הידע, על הארץ דעה את השם, כמה הם להם מכסים לעתיד לבוא, סוג של הכנה. וזאת כבר עמדה נפשית, שאפשר להגיד שהיא תמיד תמיד תבוא, בסוג של עמדה עקרונית חיובית. תמיד יש שם איזו עמדה חיובית, ולא אומרת, אוי, עשית רחרה, השתלט על העולם. אנחנו לא, זו לא העמדה החינוכית שבה אנחנו ניגשים. כלומר, אנחנו לא באים לילדים, אוי, אתה באינטרנט. כמה אתה גרוע, נפלת לרשת עשית רעך. אז זה שתי נקודות מאוד מאוד חשובות ברמה העקרונית. כלומר, מצד אחד העמדה שלנו עקרונית חיובית, העולם מתפתח לאיזה יעד חיובי. בתוך היעד הזה, קצת כמו שמיכה גודמן אמר, גם המהפכה התעשייתית הובילה לדברים נפלאים, אבל הובילה גם לנזקים מאוד גדולים שצריכים לייצר בלמים. אנחנו בעצם בפרק הבא ננסה לראות איך בתוך המערכת הזו שנקראת סוג של עץ הדעת טוב ורע מאוד גדול, שאנחנו חיוביים עקרונית אליו, אנחנו מייצרים מערכת של בלמים גם חינוכיים וגם טכניים, כדי להשתמש בה בצורה מיטבית. בסדר? אפשר להגיד שזה סיכום ממצה? סיכום מצוין, תודה רבה לך. תודה. אז תודה רבה לצופים ולמאזינים, וניפגש בפרק הבא, הפרק המעשי של האינטרנט. אז תודה רבה ולהתראות.